אני רוסמרי, מדליקה משואה זו בשם תנועת נשים בשחור, שהוקמה בירושלים לפני 30 שנה. נשים בשחור, אחת התנועות הבודדות בנחישותה, מחזיקה מעמד לאורך שנים, כל יום שישי, קיץ, חורף, עומדות בכיכר פריז, בשבילנו כיכר הגר, אחת המייסדות ומנהיגה, זיכרונה לברכה. התנועה התפשטה למקומות שונים בארץ ובעולם. למה? למה אנחנו עומדות? כדי להגיד באופן נחרץ די לכיבוש. די לכיבוש המדיני, הכלכלי, החברתי. די להפרדה, להפחדה, לניצול. די לסתימת פיות והובלה למלחמות. די לשטיפת מוחות מטשטשת. די לשנאה, לגזענות, די לסיפוח שטחים וגירוש של פלסטינים, די לגירוש של פליטים, די להכחשת הנכבה, די למצור והרג בעזה, די, די, די. ולמה? למה אנחנו עומדות? בעד החיים, בעד עולם יותר טוב, בעד צדק כלכלי, חופש ושוויון. אנחנו רוצות לשנות אולי תודעה, מציאות, למען הילדים, למען הנכדים, למעננו, למען הכבוד האנושי. אין הצלה אם זה לא עם כולם. אמא שלי הלה, ילידת פולין, הייתה כמעט 17 כשנכנסו גרמנים לביתה לקחת את הפסנתר שלה. התנפלה על הגרמני וקיבלה דחיפה חזקה. זרק לעברה קופסת סרדינים. קחי את זה במקום. לפני כמה חודשים ילדה אחרת, גם בת 17, אהד תמימי, סתרה, דחפה חייל ורצתה לגרש אותו מהכפר שלה. לא יכולתי אלא לחשוב על ההשפלה ששתיהן הרגישו, על הפלישה לביתן, על האומץ ועל חוסר הצדק. נשיא בוליביה, מורלס, נשאל ברעיון לגבי שרת המשפטים, חצי אינדיאנית שהוא מינה. מה היא יודעת על המוצג צדק? אמר, על צדק אולי לא יודעת הרבה, אבל על אי צדק יודעת המון. נמשיך לעמוד בשחור, בסולידריות עם אחיותינו אסירות פוליטיות בכלא הישראלי, ובבתי כלא בכל העולם, שמעיזות לחלום ולפעול למען משהו כל כך בסיסי כמו חופש ושוויון. נכון לחשוב אוניברסלי, אבל צריך לפעול מקומי. כמה נשק עוד נייצר ונמכור עד שנדע שנשק הורג? כמה עצי זית עוד נעקור ונשרוף בגלל מלחמות וכבוד? כמה שנים נצטרך עוד למות עד שנדע איך לחיות? נזכור כולנו שהרוע גדל כאשר אנשים טובים שותקים. ובכל זאת, יום יבוא, יבוא יום שכולנו משני צידי הגדר נגמור עם החומות ונקיים סדר עולם אחר. המורה אמר פעם, המהפכה היא בלתי אפשרית עד הרגע שהיא בלתי נמנעת. Yes. תודה. Yes.